Baruch ata Adonai, Eloheinu melech haolam, boro b'riyat ha'olam. Baruch ata Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kidishanu b'mitzvotav, v'ratzavanu, v'shabbat kodesho, v'avar ratzonu nitanu, zikaron b'maaseh bereshit. Kiru yom techila lemikra kodesh Zechen itziat mitzrayim Kivanu vachata Beotanu kidashta Mikol ha'amin Shabbat kodshila Be'ahara uv'razon Hinchata לרועי שהוא עדיין אתה בדרך בדרך הטובה שיצליח ושישמור עצמו ועל עם ישראל ושיהיה גאווה לבין אוהב לבין הוא כבר גאווה אבל הוא ימשיך להיות גאווה וגם יום הולדת של עופר חנשים, שזה קצת ניחור, יום הולדת שמח. לחיים. ולכולנו, שנחיה ונזכה להרבית אבא. לחיים, לחיים. אבא, ב-80, מראים לך כוסים לחיים, לבריאות ו... איפה ההתקעות שלך? לכולם. אמן, אמן. לחיים, לחיים. תמיד אביב עד יבמי. ולנגן בקור. אני נשבע לך שאתן לך את חיי ולילות אני נשבע לך שאתן לך את חיי ולילות זה מתועד, רואי, בעוד 20 שנה היא תגיד, זה מה שעשית לי, זה מה שעשית לי. שלום, היי שולי, שלום, הנה איתי, הנה איתי ואורי, שלום איתי. מתן. מה? מתן היום קיבל מתנה, נכון? איך קוראים למתנה הזאת? טאבלט. מאושר. הנה אורי. ולעד. מה זה? זה הגז? תראה לי את הגז. הגז? אתה הולך לאכול את הגז? כן, טעים הגז. והנה משה. משה מבלה יפה. מבלה יפה, חייך. משה נראה ממש לקראת, הולך לאיזה מסיבה, חג. אתה נראה טוב, מוישה. יישוב יד בנימין, בדרך לבאר שבע, הבית של שולי. יאה, צילמנו, צילמנו, צילמנו. עוד פעם, ציבור הדתי ברך באדם מהשורה הראשונה שאני גאה שאני מכיר אותו ויש לי את הזכות מדי פעם לדבר איתו. מועצה אזורית נחסורית הרב פרופסור יצחק ראוס לקדם בברכה את המתמודדים ולהסביר להם את נוהלי החידון. תלמידי
בבקשה. תנו לו להתרכז. מקום רחוק, מקום נפלא, שם מכל חלון שומעים תפילה, בחצר הבית אם ובת, בתנור אפות חלון לרעיון הזה. אני תמיד אומרת תודה לאל שזכיתי לבעל של כמו. אז את נותנת תשובה פוזיטיבית שאת זכית בבעל הזה. זכיתי, כן. הוא מפנק אותי. ואני הולך לשאול את רחל. כל מה שהוא רוצה. עכשיו אני אגיד לך על הנישואים שלי. אני חי כבר מ-72. האוגוסט אני אהיה נשוי עם אשתי 30 שנה. אתה רואה? מזל טוב. אם מישהו ששאל אותי... רגע, רגע, אתה מדבר שטויות. זה לא 30, זה 40 שנה. אז 40 שנה. 40 שנה. יש את 40 שנה. בסדר. 10 שנים לא הולכים. התקרב אלינו. 10 שנים לא הולכים. אז התשובה שלי זה התקדמות כל הזמן. כל הזמן. ברוך השם. זאת אומרת, זה מתחיל בנקודה מסוימת, והכל מתקדם קדימה, והבנה יותר, ואהבה יותר, והכל יותר. אתה לא תאמין. זאת אומרת, אצלכם. אני לא אוהבת לך. זה שנים ביום, אבל זה מקרב את הזוג מאוד יותר. אתה יודע, מאז שהוא יצא מהעבודה, שאתה מסגר תחנות 12 שנים, בחיים שלי לא עשיתי ארוחת בוקר בשבילי. כן. כן, לא, כן, אני מפנק אותה. גם אני עכשיו שג'קי... אין יום שהוא לא עושה... הוא משאיר אותי ישנות. עולה, עושה את הסלט, מה שאני אוהבת, את החביתה, די, תפסיק לדבר. את הלחם, את היוגורט, הוא קונה את הקוטג', הכל מוכן. בגלל שיש לו את הזמן הפנוי, והוא נהנה מזה. עכשיו הייתה לך תשובה שג'קי עובדת כל יום, משבע בבוקר עד ארבע בצהריים. אני פנוי כרב קהילה, מתי שאני רוצה, אני בא הביתה מוקדם, אחרי ארבע ערב. יפה מאוד. נו, אתה יודע מה זה? והיא אומרת לי, אני יודעת שאתה אוהב לבשל, אני יודעת, אמרתי, אני רוצה לתת לך רגע של טוב. של טוב. שאת לא צריכה אחרי עבודה להכין ארוח את זה. עכשיו תראה. היא אומרת לי, אתה יכול להשתלות בגיל הזה? כן. עכשיו תראה, ברגע שאני... שאפשר לעשות שינוי בכל תהליך של החיים. כל תהליך, כל יום. כן, ומי שאומר, מה פתאום, אתה רב קהילה, אתה מבשל, אתה יודע מה שאני עושה לקהילה? למה לא? אני אוהב לעשות, אני עשיתי בבית, ג'קי מכינה מסיגת דג נקרא. כן. והיא מביאה הביתה אולי 10-12 פעם של דג מיוחד נקי והכל, ואני כל ערב שבת מכין דג מרוקאי כזה טעים. עכשיו, לא, הביתה.
ויום אחד הבאתי את הסיר הזה לבית הכנסת, הקהל התאהב בזה, וכל הופעה של בית הכנסת, הם רוצים את הדג של משה. אבל אתה יודע איך לעשות? שקט. שתפרסמי את זה בכל העולם. למה לא? משה, הולך לך? עכשיו, המשחק הראשון שלך. אתה רואה, לפעמים זה עולה ויורד. נכון, פנין? נכנס לי... רחל, נכון, היה לי 14,000. נו. נהיה לי 40, עכשיו ירדתי. באמת? כל הכבוד, אני עזבתי ואת הרווחת. איזה יופי. יש מקום רחוק אחרי הים שם החול לבן הבית חם שם השמש מאירה מעל את השוק הרחוב והנמל הבית שם אחרי הים אני זוכר בליל שבת הנר דולק לאבי מביט מביט בי ושותק זה מקום רחוק מקום נפלא שם מכל חלון שומעים תפילה בחצר הבית אם ובת בתנור אופות חלון שבת הבית שם אחרי הים את העיניים של אבי שם לא אשכח איך מביט יערה, הנה יערה, שלום, שלום אנחנו בבית של אלי ואביבה ואורית שלום, שבת שלום המושי כרגיל שוכב דואר הולכים לנוע קצת לפני יציאה לירושלים אורית נגמר יערה, יערה תאריך העברי של קרין, היום יש ליום הולדת יום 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 הולדת לפני שבוע היה יום הולדת לקובי בערב חג השבועות שקיבלנו את מתן תורה עכשיו לקובי, עכשיו לקובי עכשיו לקובי יום הולדת כל יום הולדת לקובי משהו חייבית איך עשית אותם אחד אחר השני? יעקב קובי אני אקרא לו יעקב קובי ישראל טוב, מישהו רוצה להגיד כמה מילים? משה, תגיד מה הם כמה מילים. אני בסוף. אני מסיים, אבל אתם תחילים. אני מלא לדבר לא מפה. אז אני לא אתן לכם לאכול. בכל אופן, זה רגע מיוחד במינו להגיע מארצות הברית. הגענו לפני שבוע ימים. אני וחותי רחל. מבוסטון וממדינת ג'ורג'יה מגיעים, קודם כל, למאורע משפחתי, גם בתל אביב, גם בירושלים. כמה מקרים קראו שזה כמו משמיים שהביא אותנו להיות, להיפגש כמשפחה, כבני דודים. ומה יותר משמח להיות עם הבני דודים שחוגגים את יום ההולדת. עכשיו, הרעיון של יום הולדת
ביהדות זה שכל יום זה יום הולדת. וכל שכן, שזה בא לשנה, זה כמו בשנה, אנחנו קוראים לזה יובל. אז מה קורה ביובל? אנחנו משתחררים מכל הבעיות שלנו ומתחילים מסגרת חדשה. אז בשניכם, יש לכם דף חדש. אני מאחל לכם בשם רחל ובשמי ובשם כולנו, שהעתיד יהיה יפה, מלא אהבה ושמחה ובריאות, וכמובן עם המשפחה. מזל טוב. קובי ביקש ממנו לומר דברי תורה, אני לא רואה. אבל אני כן אומר משהו. אני לפני שבוע שמעתי, וקובי תתקן אותי אם אני טועה, על המנורה שהייתה בבית המקדש. ולמה אני מזכיר את זה? המנורה הייתה משהו שהוא בלתי ניתן להבנה מבחינת המשקל שכולה זהב. מקשה של כמה טוב, חלק אומרים היא מקשה אחת, וחלק יש, אני יודע שיש מחלוקות, וחלק אומרים שהיא חלקים, כי להעלות אותה למגדר, היה צריך לפרק אותה. ואת המגדר היה צריך לפרק, ולא מבינים. אין לה מטריקות. עכשיו תארו במראה, אני חושב, שהיא הייתה עם קנים מזהב, ואנשים היו מגיעים לקנים ומדליקים אותה. ואיך היו צריכים לקופף אותם כדי להגיע ולהדליק אותם. זו הייתה מנורה מאוד מיוחדת, שהיו לה יכולות בלתי מוסברות, נכון? זה מה שאני שמעתי. והיא הייתה למעשה מה היא מסמלת? את עם ישראל, את הלב, את המידות של עם ישראל, ואת המנורה מאירה, גם קובי. מאיר, מביא לנו הרבה אור. רגע. אחרי זה, קרים, וכמובן קרים. איזה חיוך. ואני שמח מאוד על כך שבאמת כולנו, אני חושב, שמחים על כך שבחרת בדרך הזאת, כי לכל אחד מאיתנו יש תפקיד בעולם הזה, ואתה, תפקיד שלך הוא מאוד מיוחד, באמת. אז תצליח וגם את קרים. אנחנו לא כועסים עליו, לא כועסים עליו. אז יאיר, זאת אומרת, אם אנחנו לא פועלים ומגישים את כל המאמץ, אז המנורה תישאר חשוכה. אז לכן עלינו לפעול לכיוון הזה. בערותך. בכוונות של סוף, כמו שקוראים לדברים, כוונות. וכמובן, הנר המרכזי הוא נקרא הנר המערבי. מה שחז"ל מספרים, במיוחד הראשונים, שהשבע המנורות האלה שהודקו, בעזרת השם. כן, בעזרת השם. איפה שחר? נכדים שיהיו לי, צריך להבין. קודם כל רציתי להגיד לך שאני מאחלת לך את כל הברכות שיש בעולם, את כל הטוב שיש בעולם, את כל השמחה, שהשם ישמח אותך תמיד ויהיה איתך כל דקה ודקה, כל נשימה ונשימה. לא, זה ספונטני. שתמשיך להצליח בתורה וללמוד כמו שאתה לומד בנחישות, ושרק תעלה ותעלה ותעלה ותגיע באמת לדרגות של אברהם אבינו, בעזרת השם. וכמובן שעם שמרית אתה מסוגל להגיע. בלעדה, אני רוצה להגיד לך שבזכות שמרית, אני חושבת, הגעת למצב הזה שאתה נמצא בו, אז גם כל הכבוד לך, שתמשיכי להיות אשת חי, ולהיות עזר כנגד אחי, כן? כנגדו, עזר כנגדו. נכון. לא, כן, עזר, לא כן, אני דורך. עזר, לא כן, אני דורך. ושזהו, שיברך אותך, שיתן לך הצלחה, וכל המעשים. אמן, אמן, חלק. אמן, אמן. וואי, את עוברת מצוינת. אולי תגיד לי בבית הכנסת.
בעזרת השם נינים בקרוב. אמן. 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 עכשיו קובי יברך את קרים. זה יברך את קרים, שאת לא יודעת. דברים חבל על הזמן, קובי מין משתדלת וזה, ופה מסורות נפש על התפילות. כל השחר. דלבנה? אה, למה? אני מלבין אותך. אני בעבוד, זה ישר כמו שגיינו, מסור. אין להלבין. ממש, ממש. בסדר השם, נעים משהו בסוף. מה זה בסוף? לחיים, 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 יופי. תן אשתה לחיים. זה כואב לי. לא כואב לי, אבל זה... שומעת? שמעת את זה? כואב לו. מה יוני, הרבעתי 20 אלף. משמוע בן שלא מתחיל, כואב. יוני, לא היה לי כלום והרבעתי 20 אלף. היה נעת למילה. כן, כל הכבוד, הרווחת כסף מזויף. אוקיי, בסדר, ביי. היי, אחד. כואב. אה, הוא לא שכח. אחד. שתיים, שלוש, ארבע. הופ, הופ. שמאלה, קדימה, קצת. אחורה, פני, עמוד. נוח. הופ, הופ. לא, זה ידיים מעל החגורות, למעלה. התכופפתי גם הנעליים. יפה מאוד. אתה יכול לגוע ככה ברגליים? עזוב, עזוב, עזוב. תראה את אחיך מרדכי. בן 80 ויכול להתכופף לגוע ברגליים. אתה יכול? תראה לנו. תראה את מרדכי. מרדכי, תראה משה. משה. אני רואה, מה? לא, אל תגידי לו, הוא ישמע. זה קשה, וואי, תיזהר מרדכי. אני צריך ל... יפה מאוד, אבל זה... תעשי את זה אתה? אני לא פה. לא, באמת, נו. כל הכבוד. וואו. אבל אתה, את... אתה יודע איך שזה קשה לעשות את זה, משה? אני לא... כל הכבוד, מרדכי. למה אתה חוזר לאייפד? אני זמן יישב לראות. אבל עכשיו מתחיל, הכוכב נולד. כל היום משחק אייפד. באת לישראל לשחק אייפד? אני לוקחת לך את זה. זה לא שלך. זה לא שלי? המחשבים הזה, אתה יודע מה? זה אסון, זה אסון. אבל אני לא מתמוד. אני גם אראה את זה וגם אראה את זה, מה יש? מה הכנו? מה הכנו? חלומי על מצה, נכון אני אומר? חלומי על מצה. חלומי על מצה. חלומי על מצה של עגבניות עם בזיליקום ושמן זית. וכיף. איזה יופי, איזה דופי. אז זה לא קשה לך. די, די! הוא רוצה לאכול אותך. מרוב אהבה. נו, נו, שקט. די, נו. נכון, כיף, ממש. מה אתה עושה לאשתך? אם אשתה, אתה עושה לי את זה, אותך לה את הראש. שלא תשמע אותך, אתה בשרות. איזה יופי, איזה טופי. כל אחד שעובר. כל אחד. וואלה, זינקווה. אתה עושה אכלת או לא אכלת? עוד לא אכלתי. בוא נלך לאכול. אני רואה אותך, אני שבע. אני לא יכול לאכול. שמענו, הוא רואה אותה. עכשיו הוא מרגיש טוב. הוא לא צריך לאכול. הוא ממש מרגיש טוב. זינגואלה. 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 זינגואלה.
2012. שמי משה אלבז, יושב ליד אחי הבכור מרדכי אלבז ואשתו אביבה. אני מצולם על ידי רחל ג'קלסון שהגיעה מבוסטון ובדרכה לביקור משפטי. זוהי גאווה גדולה לנו להיות פה בתל אביב ולהיפגש עם המשפחה. ואנחנו שולחים את ברכותינו. רגע, רגע. כל אורחינו. תמשיך. שיהיה שמח ושתהיו בריאים ושברכת השם עליכם. אמן. אמן, סלע. תסתכל, תסתכל, תגיד שלום. ויוצאים העירה. החבר'ה הכי שמחת במשפחה. את מגזימה, לא, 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 זה האמת, זה האמת. זה האמת. ואנחנו באוטובוס, בדרך לטיילת. תראו, זה האוטובוס הישראלי. האוטובוס, והנה אחינו משה. מוישה. אמן. ומרדכי המרוקאי היה גר בתל אביב בארץ ישראל, והוא היה נשוי לגברת אביבה באלבז בת ניסים הטובים, ויסעו להם אל שוק הכרמל, ויקלו את הסחורות הזולות מסין הקומוניסטית, ולקחו את האוטובוס חזרה למחר 80. לכן עלו במעלית לקומה 8 וילכו לישון. גמרו. אתה לא צריך לקרוא אותי. אתה אבטר עליך. יאללה. אני אקרא משהו יותר יפה. לא, אל תקרא יותר יפה. עשינו לך במיוחד אבטרה. במיוחד אבטרה. אחת, שתיים, שלוש. ומרדכי המרוקאי היה גר בתל אביב בארץ ישראל, והוא היה נשוי לגברת אלבז אביבה בת ניסים הטורקים, ויצאו בניהם את שוק הכרמל. אל תשימו לב, אל תשימו. ויתנו את הסחורות. זה הוודקה מדבר, זה הכל הוויסקי. בסין הקומוניסטית. ולקחו את האוטובוס. לך אז. אל תשימו לב. זה הכל הוויסקי מדבר. רגע, לקחו חן. עלו במעלית, לקחו שמונה, והלכו לישון. מה אתה אוכל? הוויסקי הזה מעולה, מעולה. אני אף שווה ועוד איך. אף פעם בחיים לא שתיתי וויסקי כזה. בעלך השתגע אם תביא לו בקבוק. אני אביא לו בקבוק, מבטיחה, אני אוהבת את בעלי. אבל לא, מגיע לו, מגיע לו, בעל טוב. לא, הוא שותה וודקה. לא, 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 הוא שותה רק וויסקי. פה הוודקה עולה יותר זול מאשר באמריקה. אני אין לי מושג, אבל הוא אף פעם לא קונה את הוודקה הרוסית. זולה, כן. זו הוודקה הרוסית זולה. זאת שימית קנתה כרטיסים למצרים שהביאה בקבוקי וודקה. מאיפה? מפה. מישראל? מתי היא הייתה בישראל? זה הייתה בקיבוץ, חצי שנה. מזמן. איך זה טעים? שיכורים, כולי אוכלים הכל. הכל? אנחנו ממש שיכורים, נכון? כן. איך היה בהפלגה? היה כיף להיות יחד העיקר, זה הכי חשוב. יעקב, יצחק וניסים, התגעגענו אליכם, חבל שאתם לא פה, חבל שפנינה וציון ואברהם לא איתנו. מרדכי נשמה טובה, והלוואי, והלוואי שהייתם יכולים להיות יחד וליהנות איתנו ועם מרדכי. לא, אף אחד לא רוצה להיות איתנו. נשמה טובה, ממש כזה טוב, לב. לא אתה, לא אתה, מרדכי, מדברים על מרדכי עכשיו, משה. גם אתה נשמה טובה, אבל עכשיו מדברים על מרדכי. דברי בחיים מרדכי.
מה? טוב לי כמה דבר. אני אגיד ברכה, במיוחד עכשיו זה קל לי לדבר. באמת, איפה הוא? אתה נהנה ממה זה, מה אתה אוכל? שקדים, שקדי מרק. לא, זה לא שקדי מרק, שקדים. טעימים. זה כולנו יחד, אבל כתבתי עוד משהו, כתבתי משהו, אני אקרא את זה אחר כך או עכשיו. מתי שאתה רוצה, תגיד לי, אני מתחילה. הקלטה. אחת, שתיים, שלוש. תהיה בריא. תפילה התחנן, היום אני עברתי את ה-80 נכון. לא מעט, מבקש ממך קדוש ברוך הוא שתיתן לי להמשיך עד 81. אמן. עד כאן שמרת עליי באוויר ובמים. אנא, תן לי להגיע גם לגיל 82. כל כך הרבה טיולים ותוכניות יש לי בראש. אתה חושב שתיתן לי להיות גם בגיל 83? העולם משתנה ומעניין שאתה גר בו, הרבה שכל אחד יכול לחיות עוד עד גיל 85. יהיה מאושר, מסתפק בכל מה שיש. אומנם, בוודאי, כיף בגן עדן, בכל זאת, כאן ישיבה, אך בכל זאת הייתי עוד לחיות עד גיל 87. אני יודע, קצת קשה, הכסף שלי שונה, זכיתי להגיע לגיל המופלא. תודה לקדוש ברוך הוא, ממני ומכל המשפחה. איזה יופי, איזה מורדכי, מורדכי, אתה חיממת לי את הלב. באה שמחה ודופקת לך בדלת. למה את עצובה? ומהר מאוד את נבהלת. אל תשאירי אותה בחוץ. כל המתח לא נחוץ. תני לה להיכנס ללב, והשמחה תרפא כל כאב. חבקי אותה בתפילה לאלוהים, ניתנת לי הכל וגם שמחה וגם חיים. באה שמחה, באה אל ביתך. תחייכי יקרתי ותשמחי בחלקך. יפה מאוד. לא, תלבש חולצה. אם כלומר, אתה אומר את המילה הזאת. אוקיי, שים חולצה עליך. הוא לובש אותה הפוכה, ילד. אני אקרא אמא טלבן. לא שמים כיפה על הראש? חובה. שכים. במקום היה. לא, תחל גם כיפה. לא, לא, לא. רגע, לא, לא, זה בסדר, בסדר, שים את זה, זה בסדר, שב. לא, זה לא. שים את זה יפה, מספיק, זה ירוק. לא צריך כיפה, שים את החולצה עליך. לא, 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 רק מטפחת, מטפחת כזה. כן, בדיוק. יאללה, תתחיל, חבל על הזמן. חבל. לא לנקות האב, עכשיו על הראש? מהאף לראש, יאללה. גם משה, גם משה. בסדר, בסדר. הנה, כבר המכביה עוד רשום פה. אה, יפה, פרפקט, טוב מאוד. יאללה, שים את זה על הראש. מורדכי, שב על ידו, שב על ידו, זה חשוב מאוד. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות והחטיבות, הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי הקהילה המודיעין, לא צריך לצעוק. הביטחון ואנשי המשטרה אשר חרפו נפשם במלחמה עד תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מארגני הטרור, יזכור ישראל ויתברך, זיכרונם ברוך. אמן. עכשיו תעשה, עכשיו רגע, במיוחד, יא. צריך קצת עוד וויסקי? עוד וויסקי, תן לו עוד קצת וויסקי. איך זה טוב וויסקי, אה? אוקיי, עבר לך? איזה סנדוויץ' לאכול ככה? כן, ממש. רחל? לא. מבינה? רגע, לא, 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 הנה אחינו. שתיים, שלוש. ומולכי מרוקאי היה כאן בתל אביב בארץ ישראל, והוא היה נשוי לגברת אביבה אלבז,
בת ניסים הטורקי, ויצאו בניהם אל שוק הכרמל, ויקנו את הסחורות הזולות בסין. וילקחו את האוטו. תשימי לב, זה הוויסקי מדבר. הוויסקי, ראית, גמר חצי בקבוק וויסקי, מה יעשו איתו? הוא רואה עכשיו כל דבר כפה. הרסת, הרסת. עבדנו כל כך קשה על זה. חבל, תנסה שוב. אבל לאט לאט, אל תהרוס. אוקיי, יאללה. בצורה, כן, לאט לאט, אתה מאבד את זה. חבל, עבדנו קשה. יאללה. Ladies and gentlemen. אמן, תתחיל בככה. הסבר באנגלית. אוקיי. לא, לא אבינו, זה אמריקאי, אמריקאי. Ladies and gentlemen, this is a special haftarah recorded on behalf of my brother Mordechai Elbaz, Moti Elbaz of Tel Aviv, who celebrated his 80th birthday this year. Amen. Let us begin. Mordechai Marokai Haya גר בתל אביב בארץ ישראל, והוא היה נשוי לגברת אביבה אלבז בת ניסים התוקי. ויצאו בניהם אל שוק הכרמל, ויקנו את הסחורות הזולות מסין הקומוניסטית, ולחו את האוטובוס חזרה למאכל. על כן עלו במעלית לקומה שמונה והלכו לישון. משה נשאר למטה, למה הוא שמן? הוא יכול לעלות. מה אמרת? משה יכול לעלות במעלית. נשאר למטה, ואז הוא עלה לבד. מלא וצעק. אני צריכה להסביר לכולם שכולנו כאן שיכורים. זהו, זה מה ששתינו, ככה. לא רק זה, רק חצי בקבוק וויסקי, שלושה אנשים. בעלך שיקר אותנו לגמרי. מה צעקו אותנו? עוד משוגעת אחת. אביבה, אני לא נותן לנו לישון. לא נותן לנו לישון. תסתימי את הפה שלי לך, למה את מדברת ככה? הוא ישן ולא נותן. כן, לא נותן לישון. איזה בן אדם יחשב נשק? תשאיר אולי, תשאיר אולי. תהיה נחמד, תן לה נשיקה. יאללה, תן לה נשיקה. אני עכשיו באמת אני נותן לה נשיקה. איזה נשיקה, איזה אהבה, איזה אהבה. וואי וואי, הוא גם שיקור. את יודעת כמה שתינו? את יודעת כמה שתינו? שמעתם מה אמרה? הוא משוגע. אתם יודעים כמה... תראה, כבר הצבא כואב, וואי וואי, שאתה תופס חולה. אביבה, הוא שיקר אותו. אביבה, את לא תאמין כמה ששתינו. אני יותר גרועה. אני הכי גרועה. די, היא יותר גרועה. עד הלילה ממינינו מיכאל או משמאלנו גבריאל והראשנו שכינת אל בכל לילה תן על השבוע טוב רענן כגלתו ומאדוני יבוא הטוב כל היום בכל הלילה כל היום בכל הלילה יבוא רחב בית אחר לכם שלכם תהיה נביא וגם חוזה כי כן יצא אלוהינו זה לשומר יום הלילה המבדיל במים למים יחיינו מיום העיר יחיינו בטוב ירושלים ולמשול בו ביום הלילה יעקב אל תירא פדלנו את יעקב אל תירא אל תירא עבדי יעקב אל תירא קוב יעקב אל תירא אל תירא עבדי יעקב אל תירא קול קול יעקב אל תירא
אני רבי יעקב, אל תירא. רוני וסמי יעקב. אל תירא. אל תירא, אבי יעקב, אל תירא. שם אדוני שבות יעקב. אל תירא. אל תירא, אבי יעקב, אל תירא. תיתן אמי את יעקב. אל תירא. אל תירא, אבי יעקב, אל תירא. שם הוא עקב ונהלו. יפה. אני רואה. כמה שורות, אבל... לא, תחשוב בדרך. אמן ויהי ביום השלישי לחודש תמוז ונבקר את הזוג ביבס בארמון הנציב ויבואו ויעלו אל פינת הפיצה ללוותינו והם עוברים את הימים בתפילה ותחנונים לקדוש ברוך הוא וישמע אדוני אל קולם הרך והטוב ויברך אותם ואת משפחתם בטוב אמן אז תגיד, תהיה בריא. יוני, now for you. אוקיי, תכתוב בשביל יוני. ואחותי משחקת, כרגיל. מראה שהיא זוגיים, מה אני אעשה? איזה זוגיים. אני כותב מילים ליוני. זה הפטרה ליוני. ההפטרה מיוחדת ליוני. קראני ושמחי בציון. אבל עכשיו זה משהו אחר. נו, מי יקח את הכסף הזה? שומעים את זה גם? כן, שומעים את זה. אמן, כה אמר אדוני אל יוני בן משה מוולדסטה בבואו לבקר אותו בארץ ישראל סבלך אל עמך הטוב ושרת אותם באהבה וברצון הנני מברכך ומובילך אל שירת הים ושירת השמיים ויבואו אל אביו ויאמר הנני אבי מוכן לעשות את דבריך משה בן אפרים ושולמית הופיע בחלומי והביא לי בשורה טובה מישראל הרופאים פתחו את פיהו וקרעו שפתיו ועקרו את שיניו ותפרו את פיו הוא לקח כדורי אקסטסי ולא אכל יום תמים העיניים מסוממות והפה נפוח מכאב בבוקר הבא הוא התעורר עם חיוך על הפנים הנפחות ניגש אל המטבח וחיסל את כל מה שיש בו משה אחינו חזר לעצמו נו את מרוויחה? חכי רגע זה נכנס יותר נו פרם פם פם פרם פם פרם פם פם אני מקבלת את מקבלת? אני אראה, אני מקבל. נו, אז תכניסי לו. רגע, אבל אני צריכה, איך אני אכניס? חכה, עוד לא גמר. הנה, זה התור שלך. יש, אז או תשע. אז למה לא? תשע. תעלי, תעלי, תעלי. אין, אין לו כסף. אין. מפחידה. אז בגלל זה הוא מפחיד אותי. תראי. מי זה יוסי? איפה יוסי? רוק, רוק. זה רוק, רוק, רוק. מפחידה, תמונה מפחידה. אז אל תסתכלי עליו, תסתכלי על יוסי ועל מי עוד, על שולי. קוראים לו וואק, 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 וואק. מי זה וואק? החיה הזו קוראים לו וואק. את לא יודעת, את תראי איך כותבים, הוא יכתוב. איך? וואק? הנה, הוא אק. הוא וואק, הרוויח? הוא וואק. הנה, הוא וואק. לא רק אותי, אני מחכה לזה, זה יוצא. לא, עכשיו הוא אומר, זה מה שעה, זה שעה. כן, את יודעת מה שעה? הנה, אני רואה רבע לשלוש. שלוש בבוקר. אמרתי לך. רבע לשלוש בבוקר. אמרתי לך שלוש, אני הולכת למיטה. למיטה. למיטה? למיטה. ואת לא תתעוררי מחר. לא, לא, אני תעורר בעזרת השם. לא, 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 לא,
ואני יודע מה. אה, 65. תתפארו מהשמיים אל ארציכם המתוקה, שתנתניה תהיה עיר יפה ונחמדה ותושביה יעזרו אחד השני ותהיו ברוכים והשם ישמור עליכם. וכן ירצות ונאמר אמן. אמן. יואי, זה תחתונים חמודים. אתה משוגעת? לא, לא, לא. פסיכי. לא, לא, לא רואים אפילו. אני אלך למיטה שלך והאלומה. אני אגמור עם העבודה שלי. מה, איך קראת לי? איך קראת לי? בחבורה. מה אתה אוכל? קנינו הרבה אוכל, אה? הללו! תיזהר. רבקה, גוד ביי. איזו רבקה? יש שם מה כתוב רבקה. מוניות צבר, שלום. איזה צבר? בושיר ברון, שלום. גברת, שלום. איפה אנחנו נמצאים, משה? בנתניה. מי נתן לנו את הדירה הזו? שמי אש. שיהיה בריא. באמת, עשה מצווה ועבודה טובה. דירה נפלאה, נכון? נכון. תראה את החלונות האלה. הידיים עוד לא בניתי כפר, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא ציירתי פרח, עוד לא גיליתי איך תוביל אותי הדרך ולאן אני הולך. עוד לא אהבתי די הרוח והשמש על פניי, עוד לא אמרתי די ואם לא אם לא עכשיו ומתי. שתלתי דשא, עוד לא הקמתי עיר, עוד לא נתתי קרם על כל גבעות הגיר, עוד לא הכל עשה